המון ימים כבר אתם יודעים שכל פעם שאני עולה רמה במשחק אני עושה על זה סרטון, ואז אני מראה את כל הפוקימונים אצלי מה השתנה. אפשר גם לראות מהסרטון שעשיתי רמה 24 עד עכשיו, כבר יכולים לשים לב כבר להבדל את הפוקימונים יותר חזקים, יותר זה. יש לי דרגונייט שייני מאוד נדיר, זה המון כאלו מהאתגר. אם לוקחים את הסרטון שעשיתי הרמה 44, שהייתי רמה 24 היה לי פוקימונים מה זה גרועים ובאותו מסתמס. עכשיו אני כבר התחזקתי במשחק, נהייתי טוב. עשית גם את הפוניטה, תפסתי היום, לא תפסתי, בפוקימון מופיע. יסע לי. הנה. אפשר לראות. סייני עוד אחת כזאת. ומהדג הזה. שתי סייני כאלו תפסתי היום. ועכשיו אני אראה לכם את הרמה, אתם רואים? ואני אראה לכם גם, אני וגרניזה התחזקנו ביחד. עכשיו שמתי אותו בשביל האתגר, צריך 10 קרבות פציצות תנסח תוך כדי שהוא התחתרו. כמה אני והוא השתפרנו יחד. זה הכל, יאללה ביי, כשנגיע לרמה 29 אני אעשה עוד סרטון, יאללה ביי.